מי אמר? אולי אני עשיתי את זה. תגיד את ההיפוך, תעשה לי טובה, תגיד את ההיפוך של עצמך לעצמך. מה הקשר? לא יודע, בכל נושא. כל פעם שאתה רוצה להגיד היפוך, תעשה טובה, תגיד לדבר עליו את ההיפוך עצמו. אני אומר שהתרגול, בסופו של דבר מה שאמרתי לו על זה, התרגול היומיומי, ההתעקשות להפוך, תשנה את זה. אני אומר את זה מהניסיון שלי, יכול להיות שאני טועה. בוא נוסיף עוד משהו. בוא נוסיף. להתעקש, להתעקש, לא לוותר. תראי, בוא נוסיף. רגע, בסדר, אוקיי, בנו, בוא נוסיף. תסתכלי, בעיקרון, הרצונות, אי אפשר לגרום להם ללכת. כאילו אי אפשר להפות מהם. את יכולה לגרום להם ללכת. איך את גורמת להם ללכת? על ידי שכל. השכל שלך הוא בסוף מחליט מה תרצי. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שיש עניין של תרגולת יומיומית. עכשיו תראי, זה מוציא אותך מהמשחק התרגולת הזאת. זה סוג של מוציא אותך מהמשחק, אבל זה כאילו נותן לך גם לשחק את המשחק אחר. זה נותן לך לחוות את החיים כסוג של משחק. את עדיין יכולה לכעוס, אבל הכל זה יראה בעיניך שטויות, והכל זה יראה בעיניך חשוב באותו מידה. עכשיו, מה התרגולת? התרגולת היא שכלית, במוח להפעיל את הגלגלים. עכשיו, מה זה אומר להפעיל? כל פעם שאת חושבת משהו, נגיד, את שומעת מישהו אומר משהו, תנסי לחשוב, למה זה לא חייב להיות ככה? למה זה יכול להיות גם אחרת? או למה גם ההפך של זה נכון? לדוגמה, נגיד, מישהו אומר, אם נעשה ככה, אז יקרה ככה. עכשיו, את צריכה לדוח, למה אם נעשה ככה יכול להיות שיקרה הפוך? ולמה אם נעשה ככה לא חייב שיקרה ככה? למה יכול להיות שיקרה משהו אחר? עכשיו, הדברים האלה, ביום יום שאת מתרגלת אותם, זה בסוף הביא אותך למצב, נגיד שגורים לך טענה, כאשר קופץ לך, רגע, זה רס לי את כל התוכניות, כאשר קופץ לך, רגע, אולי התוכניות האחרות הן גם טובות. את מבינה מה אני מנסה לומר? אולי את מבינה מה אתה עושה? עכשיו, רגע, שנייה, עכשיו, לי לקח לעשות את זה 20 שנה, בסדר? את ההיפוכים האלה לקח לעשות המון זמן, אבל בסוף, אחרי שכבר הבנו מה צריך לעשות, עכשיו אפשר לעשות את זה יותר מרוכז, יותר מהר. בסוף את צריכה להגיע למצב שהכל יראה לך אותו דבר. לא, בסדר. אוקיי, שמבחינתך לכעוס ולא לכעוס זה אותו דבר. יש עוד איזושהי בעיה שקצת... אוקיי. שמצפיקה לי זה... בעיקר הייתי אומרת שחיפה. גם איזשהו רצון לקבל... מה זה אומר שחיקה? מה זה אומר שחיקה? זה רצון לקבל משהו במינימום מאמץ. רצון לקבל משהו במינימום מאמץ. נו, אוקיי, כולם רוצים במינימום מאמץ. זה תוקע, אם... זה לא נכון. זה לא נכון? אז יפה, תעשה רגע וידאו, תגיד זה לא נכון. לא, זה לא... לא כזה של... עזוב אותי, אני אומר... לא, אבל אם יש... אולי זה כן נכון. זה גם נכון. יפה, זה גם נכון, אז מה אתה רוצה? לא. אני אומר... אז אל תגיד זה לא נכון. לא, לא. תגיד זה גם לא נכון. זה גם לא נכון, סליחה. אוקיי. למרות שגם... זה גם לא נכון. זה גם רק לא נכון. גם, מה שאני אומר, כאילו, כשאנחנו... כשאני בא ואומר לעצמי בעיה, את הבעיה עצמה, אני כאילו... אם זה באמת באמת בעיה, מה שאני שואל, אם זה באמת בעיה. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו בוא נתקדם. מה את אומרת? אני רוצה... במינימום מאמץ, מה את רוצה במינימום מאמץ? להרגיש טוב. אוקיי, מה את רוצה יותר? להתאמץ או לא להתאמץ? להתאמץ או לא? אני בעד שתתחילי להתאמץ פחות, מה דעתך? כל פעם שבא לך מחשבה ואומרת לך, כדי שאני ארגיש טוב, אני צריכה. זה מעייף, בא לי להתאמץ. אז תתאמצי כשבא לך. וכשאני עושה להפוך, אז אני לא... אז כשבא לך תתאמצי, תקשיבי, את חייבת להחליט. להתאמץ או לא להתאמץ. את צריכה להגיד לעצמך, אני רוצה להרגיש מקסימום טוב ומינימום מאמץ. איך עושים? תתחילי להוריד מעצמך מהראש דברים שאת חושבת שאם תתאמצי להשיג אותם יהיה לך טוב. קודם כל תתחילי לנטרל את זה. יש לך בראש מחשבות, נגיד, מה את צריכה שיקרה כדי שיהיה לך טוב? כמו שאמרת לי, לעשות את התרגולת הזאת כזה, פשוט נמאסתי לתרגל. אני בעד, אל תתרגלי, תעזבי את זה, חלס, תקשיבי, תעשי משהו אחר. מעכשיו את הדבר מתרגלת שום דבר. אבל בסוף עוד פעם אני אגיע לצדק להתרגל. אם אני לגמרי לא אתרגל יותר מדי, נגיד חודש, לדוגמה פתאום על זה משהו יעניין אותי ופתאום כן אני ארצה קצת לחול. נגיד לי, מה את רוצה? מה את רוצה? מה את רוצה? מה את רוצה? מה אני רוצה? מה את רוצה? אני סיפוק תמידי כל הזמן. אוקיי. את מוכנה להתאמץ למען זה? כן.
כן או לא. או חלק. את מוכנה להתאמץ עוד קצת למען זה או לא? אני מפחדת ש... תקשיבי, תקשיבי. אני יכולה להתאמץ עד הסוף. לא אכפת לי, מה את רוצה סיפוק תמידי אמרת? כן. עכשיו, האם את מוכנה להתאמץ למען זה? עכשיו יש לי שלוש אופציות. או כן, אני מוכנה להתאמץ כמה שצריך. או אני לא מוכנה יותר להתאמץ בכלל. או אני מוכנה להתאמץ עוד 30, עוד 30 יום וזהו. כל תשובה טובה לי. תבחרי תשובה, כל התשובות טובות לי. או אני לא יודעת עוד להחליט, או עוד לא החלטתי. בואי נניח, תקשיבי, בואי נניח שאת אומרת, אני בשביל לקבל סיפוק תמידי מוכנה להתאמץ, לא אכפת לי כמה שצריך. בסדר? אם את מוכנה להתאמץ, לא אכפת לך כמה שצריך. לא, רגע, רגע, מה האמת? מוכנה להתאמץ, לא מוכנה להתאמץ, או מוכנה להתאמץ חלקית? מה האמת? מה האמת? אני מוכנה להתאמץ אם אני ידע בוודאות שזה כן יהיה, בשלב מסוים. לא יכול לתת לך, אין ודאות. מה זה, אוכל את הבעיה? אני לא רוצה להתאמץ סתם. אוקיי. כי יש לו אותה אופציה שאני מוכנה להתאמץ. אני יכולה לתת לך ודאות, אני מוכנה לתת לך ודאות, אבל אני צריכה להתאמץ כדי לקבל את הוודאות. אני יכולה להתאמץ את גיל 90 ו... ואת מה, אני נותן לך את הוודאות. זה לא עוזר לך, אבל אני נותן לך את הוודאות. מה אני יכול? לא יכול לתת לה את מה שאני יכול להגיד לה. אם נגיד אתה אומר לי כאן ועכשיו, אם אני עושה היום ככה וככה ככה, תוך 10 שנים יהיה לי את זה? לא, אני לא תוך 10 שנים. לדוגמה. לא, כשאת מסיימת לעשות את זה. אם את לוקחת מחשבה אחת, ואת מכריחת עצמך להבין אותה עד הסוף שלה, כשאת מסיימת את זה, נגמר לך כל השאלות בכל הנושאים. אני גם מוכן להתחיל. כן, יש את ההתחייבות, היא כתובה בספר, אני אמור לך אותה עכשיו עוד פעם. בסדר, אז מה אני יכול לעשות מעבר לזה? בוא נתחיל עוד פעם. זה מצחיק שזה הגיוני, כאילו. זה הגיוני. אבל הבעיה היא שלמרות שזה הגיוני, זה לא מוחלט. כי אולי... לא הגיוני, לא הגיוני. עכשיו תנסה להסביר למה זה לא הגיוני. כי בסוף אתה גם סובל. בגלל שבסוף אתה גם סובל, לכן זה לא הגיוני שבסוף אתה לא סובל. תחשוב על זה. תקשיבי עוד פעם, את רוצה סיפוק תמידי, נכון? עכשיו אני שואל עוד פעם, אבל לא עניתי לשאלה. עכשיו יום חדש, דף חדש, עכשיו את מוכנה להתאמץ בלי הגבלת מאמץ, את לא מוכנה להתאמץ יותר בכלל, או את מוכנה להתאמץ חלקית. תבחרי צד. או לא יודעת. ואז פשוט נעבור על כל האופציות. נעבור על כל האופציות? נעבור על כל האופציות. אחר כך תחליטי מה את רוצה, וכל האופציות שיהיה לך איזה מול הפנים, תסתכלי. אם את אומרת, אני רוצה סיפוק תמידי, עושר תמידי, תמידי. אוקיי, עכשיו תראי. אם את אומרת, אני מוכנה לעשות כל מה שנדרש, בלי שום הגבלה. אוקיי, יש לך ספר, לדוגמה, שבי, תפצחי אותו, תתבונני בו, תכריכי את עצמך להבין אותו, תכריכי את עצמך להבין אותך. אם את עושה את זה, הצלחת. זהו. אני אומר לך שזו הדרך הקצרה ביותר. וזה, עכשיו את אומרת, לא, אבל אין לי כוח להתאמץ כל כך הרבה. עכשיו יש לנו עוד שתי אופציות. אופציה אחת, אני לא מוכנה להתאמץ יותר בכלל, ואופציה שנייה, אני מוכנה להתאמץ עוד קצת. בוא נלך על האופציה שלה, אני לא מוכנה להתאמץ בכלל. אם את יכולה להגיד, תקשיב אלוהים, אני רוצה סיפוק תמידי, ואני לא מוכנה להתאמץ למען זה. גם זכותך, זכותך לבקש, אני רוצה 0% מאמץ, 100% תועלת, ככה בא לי, זכותך. עכשיו, לגיטימי. לא, לגיטימי. עכשיו, אם את באמת מרגישה שאת לא מוכנה יותר להתאמץ, אז עכשיו תשחררי. כי זה כבר לא תלוי בך אם זה יקרה או לא יקרה. כאילו, גם מבקש מאלוהים, תקשיב, אני רוצה סיפוק תמידי, זה גם מאמץ. גם לרצות להיות מאושרת, זה גם מאמץ. חלס. לא מתאמצת, זהו, לא מעניין אותי יותר. אם את לא מוכנה, כי גם להגיד אני רוצה להיות מאושרת, איך אני יכולה להיות מאושרת? זה אפילו לחשוב על זה, זה מאמץ. סיימי, לא מתאמצת יותר בכלל, אני אהיה מאושרת, אני אהיה מאושרת, אני לא אהיה מאושרת, לא אהיה מאושרת, זה מה יש, נגמר. זהו, לא קשור יותר אלייך. זאת אומרת, אני לא עושה יותר שום דבר כדי להיות מאושרת. אם זה יקרה, זה יקרה, אם זה לא יקרה, זה לא יקרה. אוקיי? מה את מבינה? על שקודם כל שני הצדדים האלה, מה את מבינה? אם את מוכנה להתאמץ... לא, זה פשוט לעשות משהו לסוף, כאילו אני...
לא, לא, אמרתי, אם את מוכנה להתאמץ בלי הגבלה, אז יש לך, הנה, תתאמצי, תנסי להבין את עצמך, בסוף יהיה לך סיפוק תמידי, אפילו יותר טוב מזה, נניח. עכשיו, אם את אומרת, לא מוכנה יותר להתאמץ בכלל, תצמדי לזה. אל תתאמצי יותר להיות מאושרת. לא מתאמצת, לא מתאמצת, לא עושה שום דבר כדי להיות מאושרת. מה שאני עושה, אני עושה, אבל לא מתאמצת כדי להיות מאושרת. לא יוצאת לעבודה גם, כי... מה, מרדים? את עושה את זה כדי להיות מאושרת? אם כן, לא עושה את זה יותר, לא עושה. את הכסף שהיא כן מאושרת. אז היא רוצה להתאמץ. לא, לא, אין לי בעיה שהיא תגיד אני מתאמצת חלקי, תקשיב. היא צריכה לבחור, אתה צריך לבחור. אני עכשיו צריך להחליט החלטה בסוף. האם אני מוכן להתאמץ למה להיות מאושרת? אז אני עכשיו עושה מאמץ גדול. אם אני לא מוכנה בכלל להתאמץ, פשוט מול עצמך, לא מולי, אני לא אכפת לי, תעשי מה שאתה רוצה, מול עצמך. אני, אם אתה אומר לצליחה, אני יותר לא מתאמץ כדי להיות מאושר, זהו, חלה. זאת אומרת, אם התועלת היא להיות מאושר, אני לא עושה את זה. אם אני עושה את זה מסיבה שהיא לא כדי להיות מאושר, אז לא, אתה רוצה, תעשה, לא רוצה, תעשה. אבל אם באמת אתה אומר, אני לא מוכן יותר להתאמץ כדי להיות מאושר, תצמד לזה. יש פה פרדוקס לך. כי אתה נצמד לזה כדי להיות מאושר. עוד פעם, לא, לא... כן, אני אומר לך ציפיות, ואז כביכול תהיה לי מאושר. לא, אני אומר, תברר עם עצמך מה אתה רוצה. אני מנסה, אני רוצה שיהיה לה סדר בראש. שאם היא מרגישה שבא לה להתאמץ, שהיא תדע איך להשתמש בזה. שאם היא מרגישה שלא בא לה להתאמץ, שהיא תדע איך להשתמש בזה. ושאם היא מרגישה שבא לה להתאמץ חלקית, שהיא תדע איך להשתמש בזה. רגע, עכשיו, אם החלקית, נגיד, אומרת, אני מוכנה להתאמץ, אבל לא יותר מדי, אוקיי? אוקיי, אז פשוט תגדירי מה אני כן מוכנה להתאמץ, מה אני לא מוכנה להתאמץ, ואז, ואז, תגידי, אני מוכנה להתאמץ עד זה וזהו. עכשיו, מה זה נתן? שפשוט תתאמצי עד זה וזהו בהקדם האפשרי, ואחר כך, מה שקיבלת קיבלת, ומה שלא קיבלת, לא מעניין אותך יותר. עוד פעם, את נגיד אומרת, אני מוכנה נגיד להתאמץ, להקדיש לי ללמוד את הספר הזה עד 3 חודשים. למה לא לשאול ביום בלי הגבלה עד שזה יקרה? בסדר, לא אכפת לי, סבבה. אבל אתה לא מתאמץ מעבר לזה, אתה פשוט יושב, לומד את זה 4 שעות ביום, מה שיצא הצד, ושנייה אחת מעבר לזה אתה לא מתאמץ יותר. זאת אומרת... מה הרעיון שזה שלך? רגע, אני מסביר לך, כי אם אתה מגביל, זאת אומרת, אני עד 4 שעות ביום וטיפה אחת ליותר מזה, זאת אומרת, אתה לוקח את הספר, אתה קורא אותו 4 שעות ביום, סיימת לקרוא אותו, אתה יותר לא חושב בנושא עושר. זהו, לא אכפת לי יותר, כן עושר, לא עושר, לא מעניין. למה? כי לא מוכן להתאמץ יותר, בשביל מה לחשוב על זה? למה? להתעלל בעצמי? לא מוכן לתת לחשוב, בשביל מה זה ייתן לי? ומה את אוהבת בצורה הזאת? שהיא בעצם נותן לך את הפריבילגיה של שתי הקצוות, אתה לא מבין? תראה, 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 יש מצב, תראה, אם בן אדם אומר אני לא מוכן להתאמץ יותר, לא מוכן להתאמץ יותר, לא יכול להתאמץ יותר, לא מוכן להתאמץ יותר, אז במילה זה כבר, אתה במילה כבר מפסיק לחשוב על הרצון שלך. כי זה כבר לא תלוי בך. כאילו, אתה כבר לא חושב, אני אהיה מאושר, לא אהיה מאושר. אין לך, זה לא תלוי בך. בוא נמשיך בעיסוקים שלי, ואם אני אהיה מאושר, אני אהיה. אני לא אהיה לו, גם לחשוב על זה זה מאמץ. כאילו, אם החלטת שאתה לא מתאמץ יותר, אז גם אני לא מתאמץ יותר. זהו, מה שיהיה, יהיה. תבין עכשיו, אלא מה, בן אדם אומר עכשיו, להתאמץ עד הסוף לא רוצה, לא להתאמץ בכלל לא רוצה, אוקיי, אז תגדיר, אני מתאמץ עכשיו שעה שלמה להבין את עצמי, והיום אני לא מתאמץ יותר בכלל, אבל מה זה אומר פרקטית? שאת יושבת שעה בשעון, מכריחה את עצמך שעה שלמה להבין, הסתיים השעה, זהו, לא אכפת לי יותר אם אני לא מתעסקת יותר בנושא הזה, לא אכפת לי אם אני מבינה את עצמי, לא אכפת לי אם אני לא מבינה את עצמי, זהו. אבל זה הסיפור. ואז כשאת מתאמצת, כאילו כמו כמה אתה מוכן לתת, מה שקיבלת קיבלת וזהו. אל תסתכל אחורה עכשיו. קצת יותר מתאים. אבל מה שיקרה אצלך, אני מגלה לך מראש, זה יקרה לך שתי בעיות. את תגיד אני מוכנה לשבת שעה, אז דבר ראשון, גם את השעה הזאת יהיה קשה לך לעשות, אוקיי? אבל נגיד שתכריך את עצמך לשבת שעה. לא, חלקית אני כן יכולה לעשות. כמה את יכולה? 30 דקות? 30 דקות. 20 דקות? 3 דקות? הוא אמר 3 דקות, הוא נשבר. נגיד, לא משנה, לא משנה. כן, על דבר אחד. לא, אבל הבעיה היא הפוכה.
שאחרי שלב מסוים שתגידי, זהו, אני לא מתאמצת יותר, תגידי, רגע, אבל אולי אני יכולה להיות יותר מאושרת, אבל אמרנו שאת לא מתאמצת יותר, לא מעניין אותך יותר, את רוצה? לסגור, כאילו, לנעול. כן, אי אפשר כל הזמן להגיד, רגע, אולי אני יכולה להיות מאושרת יותר, חלס, אבל לא מתעסקים בזה, לא מתעסקים בזה, אי אפשר כל הזמן לחפור על זה. ואם קופצת לך מחשבה, רגע, אולי אני יכולה להיות מאושרת יותר, את צריך להגיד, רגע, אני עכשיו הולכת להתאמץ, או שזה לא מעניין אותי, אי אפשר לזגזג כל הזמן. אתה בעצם רומז שהדרך הזאת נועדה לכישלון, תכלס. לא.